שלום ברכה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה, בריאות הגוף כדי רצון. היום אני רוצה לספר סיפור יפי על הצדיק רבי אברהם בן עזרא, שהיה חי בתקופה של הרמב״ם. מספרים עליו שהוא לא היה לו מזל, היה עני גדול, ממש היה חי ממש בדוחה גדול, היה עני. על כדי כך שהוא פעם סיפר על עצמו שפעם רצה להיות עובד בחברה קדישה, להביח קצת כסף, לקבור מיתים, לחפור בורות, לחפור את הקבר, ולא לישון כל הלילה, ולומד תהילים על המת, רק לעשות קצת כסף. והוא בעצמו סיפר, אמר, שבתקופה שהיה עובד עם החברה קדישה, אף מת לא מת. גם המלך המוות ברח מהעיר. הוא מסכן, הוא התייסר והתחיל לבחות על המזל שיש לו. ומספרים שפעם אחת הוא הולך מעיר לעיר. פעם אחת היה מסכן, הגיע לאיזה עיר, היה רעב. שמע שבאותה עיר איש איזה ברית מילה, אז אמר, אולי אני אלך לסעודה, לאכול משהו שם. אבל כשהגיע, כמובן, הוא ישב עם העניים. אז פתאום הרב של אותה עיר עשה משהו נגד ההלכה, ורבי אברהם בן עזרא, הוא חייך אותו, אמר לו, זה הסוף, התחיל להביא לו עיות מהגמרא, אז הרב ראה שלידו יש פה תמיד חכם גדול, רק שהלבוש שלו הוא מפריע. מיד אמר לו, מי אתה? אמר לו, אני אברהם בן עזרא. אמר לו, מה, רבי אברהם בן עזרא? אתה כל כך מפוסם? איך זה? אמר לו, טוב, זה המזל שלי, אני עני. ככה השם רצה שאני עני. אז מיד דיבר עם הבעל הבית, שזה חכם גדול, וצריך לתת לו בגדים חדשים, להתקלע ולהושיב אותו עם הרבנים הגדולים. זה רבי אברהם בן עזרא. מיד אחרי הברית מילה, כולם ישו לאכול, אז הביאו לו ליטול ידיים. אז כשהביאו לו את המים, אז הוא חיסה את הידיים שלו. אמרו לו, אבל ניטל את הידיים. אמר להם, אתם עושים כבוד לבגדים. כשבאתי לכאן עם בגדים בלויים, לא שמתם אליי לב. עכשיו שאני עם בגדים של רבנים, אתם נותנים לכבוד. אז אתם עושים כבוד רק לבגדים. רבותיי, פעם אחת רצה להכיר מקרוב את הרמב״ם, רבי משה בן מימון עליו השלום, שאומרים עליו ממשה עד משה, לא קם כמשה, אז רצה להכיר אותו, הלך לבקר אותו. כמובן הרמב״ם שמע הרבה עליו, כיבד אותו, והרבה כבוד עשה לו, ומיד החליף לו בגדיו ונתן לו בגדים חדשים, ואמר לו, תשב אצלי, כל מה שאתה רוצה. הרמב״ם ראה שרבי אברהם בן עזרא, עליו השלום, לא היה רואה טוב. אז הרמב״ם אמר לו, אני יכול לעזור לך. אמר לו, שמעתי שאתה רופא, אז אם אתה יכול לעזור לפחות, אני עני, אין לי כלום. מה שישתה, גם העיניים שלי, אני אעביד אותם, אז עליי היו כולנה. אז מה עשה הרמב״ם? שם אותו באיזה רפת, שם עגלים, כבשים, גידים, טיישים, אתה יודע, כולם היו בחדר אחד, ריח רע, ושם סגר אותו. ורבי אברהם בן עזרא לא יכל לסבול את הריח, והיה צועק, שלושה ימים, מסכן, רק מפעם היו מביאים לו לאכול, וזהו זה. מסכן, כל כך היה קשה לו לסבול את הריח הזה, אז היה מקלל את היום שנולד. והיה הרמב״ם, רבי משה, מה אתה עושה לי? רבי משה, מה אתה עושה לי? אחרי כמה ימים, הרמב״ם פתח את הדלת, אמר לו, עכשיו תצא. מי לקח אותו, גליח אותו, החליף את בגדיו, וניפל פלאים,
רבי אברהם בן מימון, רבי אברהם בן עזרא, הוא רואה טוב. אמר לו, מה עשית לי? אמר לו, הריח הרע של הכבשים היה חריף יותר מדי. זה נכנס לעיניים שלך וניקה אותם. הכל היה לך בעינים הרבה לכלוך. לכלוך של הצרות שאתה עובר. אז על כל פנים, הנה אתה בריא. רבותיי, למה אני מספר לכם הסיפורים הללו? כדי שתדעו שצדיק גדול, חכם גדול כרבי אברהם אבן עזרא, עם כל החוכמה שהייתה לו, לא עמדה לו. למה? כי הקשחור רצה שהיא תמיד חכם. והתורה רצה, הקשחור רצה שאנחנו נלמד, תראי, אדם כזה, גדול הדור, צדיק גדול, עם כל חוכמה שיש לו, כך גזרה חוכמתו יתברך, שיהיה עני, ולא היה לו מה להתלונן. זכותו תגן עלינו, והכל עם ישראל, חינוך ומקום שהם. אמן כן רצון.